שלום חברים, היום נלמד את טעמי מגילת אסתר בנוסח חלבי לפי זרקה סגולתה. דבר שעדיין לא נעשה, תמיד למדו את זה תוך כדי הפסוקים. אנחנו נלמד את זה לפי זרקה סגולתה, ואחר כך ניתן דוגמאות בפסוקים עצמם. נתחיל. זרקה סגולתה, פזר גדול, תרסה תלשה, אזלה, גריש, פסק, שופר הולך רביע, קדמה שופר מאופך פשטה, שופר הולך זקף קרטון, תרקד מן זקף קרטון, זקף גדול, שנגרשין, דרגה תביר, מעריך תחת נח, יטיב, מעריך תחת, סוף פסוק. נעבור לדוגמאות בקריאה עצמה. תרחה שופר הולך עד נח, ויהי בימי אחשוורוש, שופר הולך רביע, הוא אחשוורוש, פשטה המולך, שופר הולך מקף זקף קטון, מהודו ועד כוש, תביר שבע, מעריך תרחה, סוף פסוק. עשרים ומאה מדינה, תרחה אתנח בימים ההם, שופר הולך פסק כשבט, שופר הולך רביע, המלך אחשוורוש יטיב על, שופר הולך זקף קטון, כיסא מלכותו, תרחה מעריך סוף פסוק, אשר בשושן הבירה.